שני פועלים נפלו מגובה רב באזור בבלי, נפלו אל מותם. רועי רובינשטיין, כתבנו, מצטרף אלינו עם פרטים נוספים, רועי. כן, בוקר טוב לכם. אנחנו מדווחים בדקות האחרונות על שני פועלים שנפלו, בני 30, שניהם נפלו מגובה רב באתר בנייה ברחוב הרב פיסטין בתל אביב. הצוות הרפואי שמגיע אליהם, מגיע אליהם שהם מחוסרי הכרה, הם שואלים שם אנשים מה קרה, ממה שאני שומע מהצוות שם, אז אומרים להם שהם נפלו מגובה רב, מסביבות ה-30 קומות, במשך כמה דקות טובות מנסים לגרום לזה שהם יחיו, ולא מצליחים את הרעיון, מדובר על מוות של שני פועלים, כרגע אנחנו עושים עוד ועוד פרטים על הסיפור הזה, אבל מקרה מאוד מצער היום בבוקר בתל אביב. אני צריך להגיד, נפלו מגובה רב, והם היו, עד כמה שאנחנו יודעים, עם ציוד מתאים? לפי מה שאני מבין, ועוד פעם זה דקות ראשונות, אז אנחנו מסייגים טיפה את הדברים, אבל לפי מה שאני מבין מהאנשים בשטח, הם היו עם רתמה עליהם, זאת אומרת, הם היו אמורים להיות מוגנים, ועדיין לא ברור איך בדיוק הנפילה הזו קרתה, אבל התוצאה הסופית והטראגית היא מותם של שני פועלים בשנות ה-30 לחייהם. כן, וצריך להגיד, רועי, זאת פשוט תופעה נוראית בישראל שאנחנו מסקרים כאן בהרחבה, ואין לה כנראה מספיק תהודה, אין מספיק פקחים שמגיעים לאזורים האלה, אין מספיק פיקוח על הקבלנים, ושוב, אנחנו לא מדברים ספציפית על המקרה הזה, מקרה טרגי ומחריד לכל הדעות, אלא על העובדה שמעט מאוד, גם מחוקקים, מעט מאוד אנשים מהתחום מתערבים בנעשה שם. בהחלט, עובדים בתקשורת, אנחנו רואים כל הזמן את המקרים האלה קורים, ואנחנו רואים את זה שבאמת המדינה לא מתייחסת לזה כנראה כראוי. אני יכול להגיד לך עכשיו, תוך כדי שאנחנו מדברים, קיבלתי ציטוט באחד מאנשי הרפואה שם, רחל נוני, שמספר, הגענו לאתר בנייה וראינו שני פועלים חוסרי הכרה לאחר שנפלו מגובה רב, ביצענו בהם בדיקות רפואיות, הם היו ללא סימני חיים ועם חבלה רב מערכתית קשה מאוד, ונאלצנו לקבוע את מותם במקום. כן, רואי. טרגי. טרגי בטירוף, באמת, אני לא חושבת שיש מספיק מילים כדי לנסח את המקרים האלה, פועלים בשנות ה-30 לחייהם, שמאבדים חיים ברגע. פשוט מזעזע. תודה רבה, רואי. תודה על הדברים האלה.